הפעלתם משהו, רגע. איזה יופי. שנה טובה 120. עד 120 שנה. יום הולדת אני עושה לך את זה לבד, אני כתבתי לך מאחורה. בוא נקרא את הברכה. מה זה, יעלי, מה זה? תראי למצלמה. ברבי? זאת הכלה סימונה, עם הנצנצים האמריקאית, וזאת הכלה יעל, קצת יותר צנועה, עם גב חשוף. תודה רבה, תגידי, ועכשיו אני צריכה לשחק בחתונה, הנה יד החתן. תגידי תודה רבה. שלומית, תביא לי סמרטוט פירש. מה? איפה החיבור שלי? איפה החיבור של סבתא? מי זה החמוד הזה? אפצ'י! אפצ'י! בשיער. אפצ'י! נו? לה לה לה. אפצ'י! ליד נראה אח של... לידי? שלו, כן. זה נראה לי מה שיוולד לי יהיה דומה ליעל. חיבוק! כן. וואו! להיות אבוי. וואלה, היא גדלה לך בטן. גדלה לי או גדלה לי. בעלי אומר לי שיש לי כבר בטן של חודש שמיני. מה שהיה לי בחודש שמיני עם ליד. תראה את הבטן, שיראו איך אמא הייתה בהיריון, מה? לא, יש לי בן. בן? אמרתי לכם לפני שבדקתי, זה היה ברור. אני גם ידעתי שיש לך בן. בנצ'יק. ידיים על הראש, יעל, ידיים על הראש. לא, לכו תשבו שם בכיסא של אחר שלישי. יעל, הכנתם שולחן. כן, אני רציתי דווקא בכיף. לא, זה של יעל. אחר כך אמרתי נושא. יש שם מחליט. לא פה מחליט. לא יכול ליפול, את רואה שרשום אדום? הוא יכול לשחק עם הזום. עכשיו איך מעבירים את זה לטלוויזיה? בוא נראה. נעצור, מקריב לך את כמה שיכול, ואז הוא מתאזן לבד. עכשיו מה מופיע לך? רקורד. אם תחצי עוד פעם. יאללה, בוא. יאללה, בוא נרים אותה. אבל לשיר, 3, 4 ו... 1, 2, 3, 4 ו5 שתזכי לשנה הבאה עד 120 שנה. תיזהרו ביחד, תיזהרו. לא ביחד, ביחד אסור היינו ביחד. לא. שתזכי לשנה. נשיקה ליעל. עכשיו בואו רבים. הנה נשיקה ליעל. תברך אותה, ליאל, תברך אותה, תגיד לה שתהיה בריאה. גילו נא, יום הולדת הנה בא. גילו נא, יום הולדת הנה בא. עוד שנה, נהיה גדולים. ועוד שנה נהיה גדולים. מזל טוב. יד, רגע, אני רוצה לשאול אותך משהו. יד, רק אני אשאל אותך. עכשיו ביד. עוד שנה. חייבים חיזוקים. אבל אין לנו, אנחנו נגבים. אז לא נעשה. וטעינו. לא רוצה. אלי, מה אני יכול גם תצא? יש לי רעיון, הבלטות יהיו חישוקים. אוי, זה רעיון מצוין. ועל הרגל החש. טוב, עכשיו מה יהיה? זה, את רואה את הבלטה? גם נו, תברכי כאלה. כן. תברכי כאלה. יעל, יום עד בת 4, אני מאחלת לך מזל טוב, שתהיה גדולה וחזקה ואמיצה, ושתזכי להרבה דברים שאת רוצה בחיים. סימונה, מזל טוב ליעל המקסימה, מקסימה הכי בעולם, ותמיד תזכרי אותי גם כשאני רחוק אי שם, תמיד תזכרי שאני מתה עלייך. גם אני.
עכשיו רמי, מה אתה מאחל ליעל? יעלי שלנו, אנחנו נגעגע אלייך, אנחנו נחשוב עלייך בחוץ כל יום, נכון? אנחנו עושים את התמונה שלך על המקרר, ניקח לשתות קפה כל בוקר, אנחנו נזכור, נזכר בחוץ. נכון? עכשיו אייל מברך. עכשיו אמא שלומית. לא, אמא שלומית. או, לילדה הנהדרת שלי, שעכשיו היא כבר בת 4 והיא גדולה. וזהו, יש לי כבר ילדה גדולה. לא הספקתי להגיד להם רובינזון. מה תרבג'ה כבר בסוף? וזהו, אני מקווה שהיא תהיה ילדה טובה. עכשיו אלעד. וחזקה. נו, אלעדי. ליעד. ליעדי, בוא תגיד. מה אתה אומר ליעל? לא, מזל טוב, ליעד. מה אתה מאחל ליעל? מזל. מה אתה עושה להם? שתהיה דודה טובה. עכשיו סימה. אני מאחלת ליעל מזל טוב, שתגדל ותצלח ותפרח ושתהיה הילדה הכי כיפית בעולם. תגידי תודה. עכשיו תצלמו אותי רגע. אתה כן. הדודה מאמריקה. הדודה ממודיעין. ליעל היא המתוקה ומקסימה, בואי אליי. אני רוצה לאחל לך מזל טוב חמודתי. כבר בת 4, ואת ילדה גדולה ונהדרת וחמודה וחכמה, שתזכי עד 120 ותמשיכי להיות כזאת. טוב? אם מזל טוב ליעלי. ריקורדת? לוחץ זו לחיצה אחת זה פוז. תקלי שנייה. לא פלן. רקורד, זהו, זה מקליט. מקליטה. כן, איך זה הולכת? טוב. ראש השנה תשס"א, ארוחת ערב משפחתית בקרב המשפחה המצומצמת והמורחבת. הנה דור, שלום דור. שלום. והנה יאלי. קידוש של הגיל, אחר כך ראש השנה. טוב, יש תוספת של ברכה אחת מה... ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם והחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ידיד נפש ידיד נפש רק הבנים שרים. אני רק רוצה לדעת איפה זה הפוקוס. יום השישי ברכו השמיים והארץ וכל צבאיו ויאכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן ורבנן ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. זכאי. אמא, זה שלך. אמא, זה שלך. תודה. לא משכח. לא לפתור. זה מכתב לראש השנה? בסדר. עכשיו בדיוק את המצלמה. אנחנו קונים לזה עוד חודשים. היום כמעט כפתור. תגידי כל מה שאנחנו רוצים עכשיו. הנה הרב מלובביץ' עופר. טוב, אני הולך לשם. זה חריף? זה יין חריף? מתוק, זה מתוק, את יכולה לתרוק. כן, בהיריון, בהתחלה של ההיריון שלה. תראי לנו את הבטן. לא. לא כל כך התחלה, זה כבר... אני אומר ליד. בשבילנו זה התחלה. אין עצמו, הוא אומר לי לא עצמו, עצלו. לידי תיזהר, ממי. חיים. זה הילד? שנזכה שנה הבאה. איפה הילד שלי? חמוד שלי. דבר. עכשיו זה הזמן. יעל,
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו ושבנו. הללויה, הללויה. תסתכל רגע אליי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. תיזהרו על האצבעות. וואו, איזה שיעול. הוא רוצה פרוסה שלמה, תן לו פרוסה שלמה. קחי בבא. פרוסה? הנה, אתן לך. לא לשים ידיים, לא לשים ידיים. נראות עוד יותר גדולות עכשיו. פופי! עכשיו היה לי אחד. היי! דור! יצא מזה. זה יותר טעים. דור. שאלה אחת של ראש השנה. מה? תגידי לי מתי להפסיק. תוציא לו את המוצץ רם. סאללה אתה יכול, אלנה אתה לידה לעשות אתה יכול. מסעדה בתל אביב זה אחד. להתחתן עם חן. באבאסי הוא יחד. שמע, זה רחוק. טוב, אנחנו כבר התחתנו, לא צריך דור. תתחתן איתנו. נכון. למה צריך לענות עליהם? אולי מיידים. חן, תעצרי חן. תגידי משהו. שנה טובה, מתוקה, בבריאות. יש ברכה. תענוג מכל הילדים. יש ברכה, הלו. הילדים, הנכדים והנינים שלי. אמן. לא ברכה, ברכה, לא ברכה. זה הדבר הכי חשוב. ברכה, ברכה. יאללה, עצלון. זה כבר עשינו. לא, זה ראש השנה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו בקדושת השרשת. הבדלת וקידשת את עמך ישראל בקדושתך. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לקודש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. עכשיו איך אני עכשיו אתה מפנה. אבל אין לו פלאש. לכולם. לכולם? גם אז רגע לך. למה? את נראית היום ממש יפה. למה? דווקא נראית טוב היום. אנחנו יושבים משפחת זיבור ורציחה. כולנו פה. לא יכולנו לתוך מדבש. יעל, תפוח מדבש לפות. כי תמיד חושבים צדקה וחסד, עשה עמנו צדקה וחסד והושיענו. עשה עמנו צדקה וחסד. תגידי, אבל איך אני יכולה להוציא את זה אחר כך? מה? לא, את אומרת שאני יכולה להוציא את זה גם במחשב. יש לך להעביר מהמחשב לוידאו. אני אקנה את זה, אני אלך אני שמה לכל אחד או שאני שמה תמונה יפה, טוב. אני רוצה לך תמונה יפה. טוב, עכשיו מה אני עושה? אני סוגרת? די. חן?
להגיד משהו? אתם תגידו, אני מצלם אותך. סימונה? נורא מבטיחים בעיניי, שיהיה לכם לבריאות, בית מלון. למה? עשינו לך סרט. פתחנו בית מלון פה, למה? לא. דדי, תגיד משהו לו. תראה מי רואים פה. מי שם? תוציא את המוצצי. זה שלך, עופר? כן, זה שלנו. מתי קנית? היא הביאה לנו, סימונה, קנינו ממנו. על הכיסא? אז על מה? איפה אתה רוצה לשבת?